כתוב בפרשת נוח, וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב, עד יבוש את המים מעל הארץ. למעשה, יש פה שאלה, למה הוא שילח את העורב? את היונה הוא שילח כדי לראות אם הארץ, קלו המים מעל הארץ. אבל את העורב לא כתוב שהוא שילח אותו בשביל לראות אם המים התייבשו. לכן מובא בזוהר הקדוש שני פירושים. פירוש אחד, שהעורב מרמז על עשיו, על קליפת אדום, ועל זה נאמר, לא לחינם בא זרזיר אצל העורב. ומצד שני, הזוהר אומר גם שהעורב מרמז על דוד המלך. ולכאורה, שני ניגודים מאוד גדולים. מצד אחד, מלך המשיח, מלכה משיחה, דוד המלך, מצד שני, כוח התאומה הכי גדול בעולם, קליפת אדום. זאת אומרת, מה הקשר בין העניין שהעורב מרמז על דוד המלך לבין העניין שהעורב מרמז על עשיו? עומק הדבר שמי שמבטל, מי שמבטל את קליפת עשיו זה דוד המלך. במה הוא מבטל את קליפת עשיו? כתוב, וישלח את העורב ויצא יצא ושוב. העורב רצה לחזור לתיבה. ונוח לא הסכים לקבל אותו בחזרה לתיבה. וזה הבחינה של דוד המלך, שגם שמשלחים אותו מהתיבה, זה נקרא מהקדושה, ונותנים לו הרגשה שכביכול הוא דחוי ולא רוצים אותו, אבל הנשמה של דוד המלך תמיד חוזרת אל הקדוש ברוך הוא. גם שכביכול מראים לדוד המלך שלא רוצים אותו, עם כל זה דוד המלך אומר, מכל מקום אני קורא לך, וגם שאני נזרק למדבריות, השממה, ויבוש את המים, ואני עובר עליי כל מה שאני עובר עליי, עם כל זה תמיד אני חוזר ומחפש את הדרך להתקרב לקדוש ברוך הוא. כתוב בספרים הקדושים שזה הנקודה של מלך המשיח. מלכה משיחה זה, ולכן הנשמות שלפני הגאולה מאוד עוברות את הבירור הזה ואת העניין הזה, שזורקים אותם כל פעם, כל פעם נראה, מראים להם כביכול שזורקים אותם מהקדושה, והם עקשנים וחוזרים בחזרה אל הקדושה. אז זה סוד העורב של הכוח של דוד המלך לחזור תמיד אל הקדוש ברוך הוא, בזה מבטלים את קליפת אדום, את הגלות האחרונה. יהי רצון שבמהרה בימינו נזכה לגאולה שלמה.